פלג אוכלת פעם ראשונה גזר. פלג, מה דעתך על הגזר? טעים הגזר. מה זה טעים? בתור מבקרת מסעדות לעתיד, מה דעתך על הגזר? יש לו עפיצות מאוד... אמא, מפסיק ללכלך אותי. צריך לעמוד. אני מכניסה בקושי טיפה. רק מכניסה בקצה של הראשון. היא בולעת משהו מזה בכלל? כן. צ'ו. פלי. טוב, די, כפית אחרונה ומספיק. רגע, זה אוכלת, היא לא אוכלת את זה בכלל. זה בסדר גמור, זה עדיין פעולות של יניקה, כאילו ככה הם יונקים עם הלשון. לאט לאט זה ייעלם. נראה לי שמספיק להיום. אז איך החוויה לאכול גזר פעם ראשונה? אני יכול לסכם את זה במילה אחת. וואו! אני די אוהבת את זה. אז לפוך ככה. אמא מספיק. יאללה לגמור את משהו פה על הכפית, זה כלום. לא, יכולה ככה רגיל. לא צריכה. גם אבא יאכיל. סבתא, סבא, אני אוכלת גזר. אתם תראו את זה ביוטיוב. מספיק. תודה רבה למי שהשתתף בסרטון. סרטון פרסומת לגזר. ביי.